שלום, אנחנו מארחים היום, אני מארח היום לשיחה את ההיסטוריון הצבאי אורי מילשטיין, ואנחנו נדבר על המרד של האצ"ל והשפעתו על הקמת המדינה. אנחנו נעשה הפסקה לחסות ונחזור. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה ערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל באומץ רב, אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אוקיי, שלום שוב פעם. אנחנו חוזרים, אנחנו כאן, אני ואורי מילשטיין משוחחים היום על, על חלקו של האצ"ל בהקמת המדינה בעצם. מה שאני מבקש להציג בהתחלה זה איזושהי תזה מסוימת שאני מבקש אותך אורי להתייחס אליה. קודם כל, חלקו של האצ"ל בהקמת המדינה לדעתי הודחק כמובן על ידי מפאי ההיסטורי. הוא הודחק במידה מכרעת מפני ש... אני אגיד, קודם אני רוצה לנסח איך הוא הודחק. אנחנו מסתכלים על מלחמת העצמאות כמלחמה שמתחילה ב-29 בנובמבר למחרת החלטת החלוקה. אני טוען שהחלטת החלוקה הייתה שיאה של מלחמת העצמאות. לא תחילתה, אם לא סופה אגב. מלחמה לעצמאות היא מלחמה לשחרור לאומי. והיא נעשית כנגד כובש זר. מי שסילק את הבריטים בסופו של דבר היה האצ"ל. כלומר, מי שהביא לעצמאות זה היה האצ"ל. ואחר כך המלחמה שהתחוללה בארץ היא הייתה מלחמה כנגד אותה ישות שהוקמה, שהגנה על עצמה מפני כוחות זרים. מה דעתך, אורי, על התזה הזאת? אז אני רוצה, אבל אני אגיד לך מה דעתי על התזה. אבל אני רוצה לפני זה לספר סיפור על ההדחקה. התחלנו בפרשת ההדחקה. אז אני, אפשר להגיד, לפני שצהל החרים אותי, ואיזה 30 שנה בכלל לא הזמין אותי לשום דבר, הייתי מאוד ככה קשור לעניינים שקשורים לצהל, להרצאות, לניתוחים, להבאת חומר, ויום אחד פנו אליי וביקשו ממני להוביל קבוצה של תיכוניסטים, אפשר להגיד גדנאים או הכשרה לקראת גיוס בצהל, להוביל אותם ולשחזר להם את ההתקפה של אצל על יף. אמרתי בסדר, אין שום בעיה, אני אעשה את זה בשמחה. ואז כעבור כמה זמן התקשרו אליי ואמרו לי, תשמע, אבל התקפת אצל על יפו באותו זמן ארגון ההגנה גם כן עשה איזשהו מבצע, צריך גם את המבצע הזה לעשות. אמרתי למה? אפשר זה לחוד וזה לחוד, לא, אנחנו החלטנו שאנחנו נעשה את ההתקפה על יפו, ואחר כך את ההתקפה על יפו במקביל לפעילות של ארגון ההגנה, זה עוד היה לפני הקמת המדינה. ואז כעבור כמה ימים אמרו לי, רגע, אבל מאיפה אנחנו מתחילים? זאת אומרת, מאיפה מתחיל השחזור? אז אני אמרתי, מתחיל, נגיד, מקצה רחוב לילינבלום, ששם באמת התחילו. לא, אנחנו רוצים להתחיל מבית ההגנה, בית אליהו גולון ברחוב רוטשילד. אני אמרתי, בשביל להתחיל את העניין של אצ"ל מבית ההגנה, מה זה קשור? לא, זה מה שקבעו לנו, אחרת לא מוכנים. ומה יש שם? את כל הדברים האלה, מאיר פעיל, הוא זה שיוביל.
אז אמרתי, אתם רוצים אותי לעניין הזה, אני לא שותף. וזה בעצם נותן לך איזה אינדיקציה. עכשיו לגבי התזה. תשמע, הנושא הזה של יציאת הבריטים מהארץ, יש לזה הרבה סיבות. וכמובן, אחת הסיבות היא הפעילות של אצ"ל, וצריך כמובן להזכיר לא רק את אצ"ל, גם את לח"י, וצריך להזכיר עוד דבר אחד שאולי נדון בו, שהייתה תקופה שנקראת תקופת תנועת המרי העברי, שההגנה, אצ"ל ולח"י פעלו יחד נגד הבריטים. ובאותו זמן גם היה אולי הפיגוע המפורסם ביותר, שעליו גם היו מחלוקות גדולות, שגם כן אפשר לדון בו בפרטים, וזה עניין פיצוץ מלון המלך דוד, עם כל ההרוגים שהיו שם, והרי את הפקודה, את ההחלטה, קודם כל מפקד תנועת המרי העברי ב-1900, במחצית 45 וב-1946, המפקד היה יצחק שדה, שהוא גם היה ממלא מקום רמטכ"ל ההגנה, והוא זה שהעביר את ההחלטה, והייתה ועדת פוליטית שבראשה עמד ישראל גלילי, שהיא החליטה על זה, ואז התקשרו למנחם בגין ונתנו ואמרו תפוצצו, באותו זמן לכי צריך לפוצץ משהו וארגון ההגנה לפוצץ משהו. זאת אומרת, במילים אחרות, הייתה פה פעולה משותפת, שכמובן מי שהכריז על המרד כמובן היה מנחם בגין, וארגון ההגנה התנגד מאוד. אז אני בהחלט מסכים, רק מה צריך לזכור? צריך לזכור בין היתר את הדבר הבא, שבעניין התרומה של אצ"ל למלחמת העצמאות, השאלה הייתה, והוויכוח הגדול הוא, האם הפעילות הזאת, הפעילות שקראו לה פעילות המחתרת או פעילות הטרור, הרי הבריטים קראו לאצ"ל ארגון טרוריסטי, ובעצם גם ארגון ההגנה קרא להם ארגון טרוריסטי, האם זה השפיע על הבריטים? מה הטענה של רוב ההיסטוריונים, בייחוד ההיסטוריונים של השמאל, אבל מי שקבע בעצם את התפיסות היו ההיסטוריונים האלה, שהפעילות הזאת היא שטויות במיץ עגבניות. כי בעצם הצבא הבריטי שניצח במלחמת העולם השנייה, ופה היו איזה 100,000 חיילים בריטים, מה בכלל אצ"ל שהרג פה והרג שם, עשה איזה פיגוע, לא הייתה לזה שום השפעה. אז זה כמובן לא נכון. והאמת היא, ופה אני רוצה להביא שתי דוגמאות, והדוגמאות שמראות בהחלט שהאצ"ל הוא גורם מוביל בכל העניין. דוגמה אחת היא עניין הארגון הזה שהיה לנו, שהוא זה שקבע לנו והוביל אותנו לברוח מדרום לבנון, זה ארבע נשים. מתברר שגם באנגליה היה ארגון כזה, או לא ארבע, אבל היו נשים שבהם בעצם טענו הרבה הרבה לפני ארבע נשים, או ארבע אמהות, את אותה טענה בדיוק. למה הילדים שלנו, זאת אומרת החיילים הבריטים, צריכים למות בארץ ישראל? והייתה באנגליה, בבריטניה, הייתה תנועה גדולה מאוד כמו אצלנו, לעזוב את ארץ ישראל, אז זה בהחלט השפעה של אצ"ל. יש דבר שני, שרק לאחרונה התגלה לי, אני ראיינתי את גיל סמסונוב, וגיל סמסונוב, שאבא שלו היה בלח"י, הוציא לאחרונה ספר בשם הבגינים, ומה מספר לי גיל סמסונוב, שאני דבר שלא ידעתי, שהוא עשה מחקר יסודי, וגילה מסמך, ומה היה במסמך הזה, שזאת הוכחה הכי גדולה שיכולה להיות, נכון משה? אנחנו בתור אנשי אקדמיה תמיד רוצים מסמכים. אתה רוצה. רוצים מסמכים. מה המסמך? שראש ממשלת בריטניה, ראש ממשלת בריטניה, וינסטון צ'רצ'יל, שהוא אמנם אחרי המלחמה הפסיד, אבל אחר כך נעשה ראש ממשלה בתקופת תנועת המרי, והמאבק, אומר בישיבה לאנשי הצבא הבריטי, איך זה יכול להיות ש6,000 טרוריסטים יהודים התגברו על 100,000 חיילים בריטים, תתביישו לכם. נו, זאת ההוכחה, אם צ'רצ'יל אומר את זה, מי אנחנו שנתווכח?
זאת אומרת, אני בהחלט מקבל את התזה, גם התרומה של אצ"ל ולח"י ליציאת הבריטים, וגם, ברור, גם הסיפור שסיפרתי, המאמץ להשכיח את כל פעילותם. כן, אני חושב אגב שהטענה כאילו שהפעילות של האצ"ל איננה חשובה, מסתמכת בין השאר על הטענה שהימיה של האימפריה נגמרו ממילא, וזה היה קורה ממילא הדבר הזה, וזה מתעלם מהעובדה, קודם כל שהבריטים, האימפריה חיה בעצם עד שנות ה-60 וה-70 של המאה הקודמת, והייתה חשיבות גדולה, הייתה חשיבות גדולה לזמן המרד, מפני שכל השאלה של הקמת המדינה הייתה תלויה גם בשארית הפלטה, באפשרות להביא אותה הנה. כן? ולכן אותם ימים היו ימים גורליים, העיתוי היה עיתוי חשוב, וצריך לומר גם שהחשיבות של המרץ של האצ"ל היא במידה מסוימת שהאצ"ל הוא לא רק פורר את השלטון הישראלי, אני חושב שהוא גם המשמעות שלו הייתה התפוררות האימפריה הבריטית, כלומר זה, אני חושב זה הייתה אחת המלומות הגדולות ביותר שקיבלה האימפריה הבריטית, מה שנעשה כאן בארץ. ואולי זה בישר את תחילת התפוררותה. ויש כמובן עוד נקודה אחת, והיא קשורה לשאלה אם הבריטים בכלל רצו להישאר פה או לא. אז קודם כל נתחיל בזה שבראשית 47, בן גוריון עם כמובן משלחת של עוד כמה עסקנים, אחרי הקונגרס הציוני ה-22 בבאזל, נסע ללונדון. והוא נסע ללונדון והייתה שם מין ועידה. הוועידה הייתה לא ישירות, אלא היינו אנחנו, והייתה משלחת של מדינות ערב ושל פלסטינים, והבריטים היו עוברים מפה לפה ומביאים מידע. הדבר המעניין באותה ועידת לונדון, זה אפשר להגיד החלק השני של הוועידה, כי ב-46 היה כאילו החלק הראשון, בן גוריון אמר לבריטים, תשמעו, תישארו בארץ ישראל, אין שום בעיה, רק תסכימו, שאנחנו נביא הרבה יותר עולים, לא מעפילים אלא עולים, שנוכל, תבטלו את הספר הלבן בקיצר. והבריטים סרבו, קודם כל סרבו. ואז הם החליטו להעביר את השאלה לאום, הם החליטו להעביר לאום, זה לא אנחנו, הם החליטו להעביר לאום. אבל מה הם אמרו לנו? אין לכם סיכוי שבאום תשיגו את הרוב של השני שליש שייתן לכם מדינה, אין לכם סיכוי. עכשיו, מה בעצם רצו הבריטים? את זה אנחנו יכולים לדעת, כי הם אלה שהפעילו את מתווך האום ברנדוט, והם רצו בכל מקרה להישאר פה, אולי לא בכל ארץ ישראל, וזה כבר אנחנו כמובן צריכים לעשות מחקר רק על זה, אני לא יודע אם מישהו עשה על זה מחקר, אני מניח שכן, אבל מה שהם רצו זה את הנגב הם רצו. למה הם רצו את הנגב? וגם עכשיו עוסקים ברפיח, רצו גם את רפיח. זאת אומרת, את נגיד חלק מרצועת עזה וחלק מסיני. כי באותו זמן היה גם סוג של מרד של המצרים, שהם רצו לסלק את הבריטים מהבסיסים שלהם במצרים. ואז הבריטים בסך הכל שהם הפעילו את ברנדוט, פחות או יותר לפי תוכנית ברנדוט, ייקחו מאיתנו את הנגב. ולמי ייתנו את הנגב? בין היתר בתוכנית הייתה שאולי ייתנו אותם למצרים או חלק ממנו, וחלק ייתנו לירדנים, אז היה עבר הירדנים שבריטניה שלטה שם לגמרי באותה תקופה, בכל אופן השפיע על כל דבר, והם רצו שאת הבסיסים שלהם שיגנו על תעלת סואץ, שזה היה המקום האסטרטגי החשוב, הם יהיו בנגב. Okay. זאת אומרת, אורי, רק סליחה, אורי, אני מנסה, רוצה לסכם פשוט, שלוחצים עליי כאן לסיים, אז בוא נסכם ככה, שגם על פי הודעות הבריטים עצמם אגב, אנחנו יודעים שלמרד הייתה השפעה מכריעה על החזרת ההחלטה לאומות המאוחדות, ושהבריטים רצו להישאר, וזה גם חשוב, וזה, הם לא היו עוזים בכל מקרה, ויש עוד שאלות שהייתי רוצה לדון בהם איתך, אבל אנחנו נצטרך לעשות איזה פאנל נוסף, מה חלקו של בגין בכל הסיפור הזה? מה חלקו של בגין בכל הסיפור הזה? הוא לכאורה היה מפקד
העץ, מפקד העץ עליו, הוא לא, אני, אתה, הוא לא יזם את המרד, זה דבר שחשוב לדעת. בגין מונה על סף, בגין מונה על סף המרד. הוא לא יזם אותו. היוזמה באה, אנחנו דיברנו על זה, היוזמה באה מאמריקה, מאותה קבוצה של מפקדי אצ"ל שהייתה באמריקה, בראשותו של הלל קוק, פיטר ברגסון, אבל אנחנו לא יכולים לדבר על זה עכשיו, אבל אני ארצה לדון את זה, ואני מקווה שערוץ טוב יהיה מספיק נחמד בשביל לעשות דיון נוסף, שיוחד לבגין ולמרד. אני מקווה שתשמח. אז אני רוצה לספר סיפור קצר עוד פעם, ממש סיפור קצר. אוקיי. בשלב מסוים, אחרי שהפסקתי לעשות את המילואים בצנחנים, ביקשו ממני, אנשי קצין חינוך ראשי, לעשות אצלה מילואים. ובין היתר אני יזמתי לפתח את כל נושא החוברות של הכנות להרצאות על מורשת קרב. זו היוזמה שלי הייתה. ואז באתי ואמרתי, בואו נעשה חוברת על התקפת אצל על יפו. ובקצין חינוך ראשי של צה"ל סרבו לעשות את זה. וסרבו לעשות את זה בזמן שבגין היה ראש ממשלה, שים לב. הרי יש גם טענה שהם ממשיכים עד היום לשלוט. בכל אופן, אחרי שבגין מונה לראש ממשלה, בצהל לא רצו לעשות חוברת הדרכה על התקפת אצל על יפו. טוב, תודה אורי. בזה אנחנו מסיימים. תודה לצופים ש... תודה לצופים. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה ערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מחור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל באומץ רב, אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.